שלום חברים, היום אתם מצטרפים אליי למשחק שנקרא Eve Valkyrie. זה משחק שנועד לאוקולוס ריפט או לכל משקפי התלת מימד שיצאו לאחרונה. אני משתמש באוקולוס ריפט DK2 ובג'ויסטיק סייטק X52. רק התחלתי לשחק במשחק הזה, אז ככה שאנחנו נכיר אותו ביחד. אוקיי, בואו נעבור על התפריט. פה זה בעצם היוזר שלי. אנגר. כאן יש לנו משימות אמון. רוניקל, סינגל פלייר, מולטי פלייר. קוורטר מאסטר. אני משער שפה אפשר אולי לקנות דברים. אנחנו נראה בעתיד. כרגע אני נמצא באיזשהו סוג של האנגר שלי. בחלל, הנה יש שם חלליות. זה הגוף שלי. אוקיי. בואו נצא לאיזשהו סוג של משימת אימון. את הבייסיק טריינינג בעצם עשיתי עם פתיחת המשחק. יש לנו משימת אימון על פייטר. אוקיי. בואו נצא למשימת אימון על פייטר ונראה איך המשחק הזה נראה ומרגיש. Begin systems check. Navigation systems online. Weapons online. Engines online. Okay, going to the other side. Initialized. The two Arabs שלי. ואנחנו יוצאים תוך ספינתיים. Use the shoulder buttons to roll the ship. Complete a lap in the allotted time to progress. כן, אנחנו צריכים לעבור פה בסימנים האלה ולסובב נכון את הספינה. כמו שאמרתי, אני משתמש בג'ויסטיקים שלי. יש לי ג'ויסטיק ומצערת. אוקיי, יש לי כפתור בוסט. לפי מה שהבנתי במשחק בעצם אין איזשהו מד מהירות, יש בעצם מהירות רגילה, יש מצב בוסט ומצב העתה. אוקיי, זה מצב העתה, זה מצב בוסט. עוד אחד, עוברים בתוך הסלע. נגביר קצת את הקצב. אוקיי, עברנו באדום, נסתובב, נעבור כאן עוד פעם בירוק. איפה הבא? הבא כאן, הנה יש לנו סמן, הנה. אוקיי, יש לנו מטרות. אני אחסל אותה. מ-
למה זה לא שם? כנראה שהוא רוצה שאני פשוט יעביר את המטרות, אוקיי. We are going to get targeted by missiles. When the alarm sounds, press the ability button to activate countermeasures to destroy them. Okay. אנחנו צריכים להפעיל countermeasures נגד טילים. אין בעיה. אוקיי. זה מחסל את הטילים שיורים לעברנו. Destroy incoming missile 8 MS. שירשירו עלינו עכשיו עוד. אוקיי, הגיע הזמן באמת שנחסל את האויב. אחד חוסל, עוד אחד. משתמש בטילים. הלך לנו. חוסן, שני חוסן, שני עוד אחד, איפה הוא? וואה, חטפנו טיל לפרצוף. איפה הוא הלך לנו? הנה הוא. אוקיי. יש לנו כמה? אוקיי, נחסל עוד איזה שניים ונסיים את המשימת אימון. נחסל את זה עם טילים. יפה מאוד. טוב מאוד, אחרון חביב. בואו נצא לכיוון סוף המשימה. זהו השער של הסימולציה. אוקיי. אני מקווה שנהנתם מהמשימה ואנחנו נתראה בקרוב מאוד במשימות הבאות. תודה שהייתם איתי.